אם ככה מתקרבים לסיום, עוברים לפינת דודי פטימר. שלום לדודי. טוב, מיכל. מה שלומך? אני מצוין, איך את? אני תמיד שמחה לשמוע את קולך. זה הדדי, פעם ראשונה שאני שומעת את קולי בעצם. אתה חושב? לא, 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 אתה שידרת בגימל, שמעתי את קולך. על מה אנחנו מדברים היום? טוב, אז היום אנחנו מדברים על פרידה, סוג של פרידה עצובה מדייב קארול, שהוא היה חלק בלתי נפרד מסצנת להקות הקצב בארץ בשנות ה-60, והשפיע רבות על להקות כמו הצ'רצ'ילים, האריות, עוזי וסגנון, כל אלה. זה סיפור די מעניין, כי הוא היה סולנה של להקת הסינג סינג, על שם הכלא. אז הסינג סינג היו להקה בריטית שהגיעה לסיבוב הופעות בישראל אקראי בתחילת שנות ה-60, והסתקעו בארץ, התאמו בארץ, בקהל, באנשים, וחרשו את הארץ במועדונים, הקליטו בארץ שני תקליטונים, והיו מאוד פופולריים פה בשנות ה-60. דייב היה כמו מנטור של רוב הנגנים של הלהקות הקצב הישראליות, מיכאל רומנו, אוזי פוקס וכל אלה. ובסוף שנות ה-60 הוא יצא עם הלהקה לסיבוב פרעות ביוון, שם הם הקליטו עם אליזה זיקרי. כן, כן, את יודעת, היווניה, הישראלית ששרה ביוונית. הקליטו את וינס ביוונית למשל, ובתחילת שנות ה-70 הוא עבר לארצות הברית, והשתתף גם במחזמר ישראלי בשם לחיות עוד קיץ בברודווי, לצידם של אריק לוי, אילי גורליצקי, יונה אתרי וכו'. ובשבוע שעבר הוא נפטר בגיל 75. עכשיו, למה הבאתי אותו? כי הקלטה שהם הקליטו הסינג סינג פה בארץ בשנת 65, היה להם להיט בשם Someone Like You. אם תשימי לב לשירה שלו ולהגיעה שלו לדיקסיה, זה קופי ג'ון לנון של הביטלס של תחילת שנות ה-60. וזה מזכיר לי גם את לנון של האלבום Please Please Me, שהיום מציינים 55 שנה לאלבום הזה. וואו. כן. אז אנחנו נשמע את Someone Like You? כן, נשמע את Someone Like You. אוקיי, אז דודי, שיהיה לך המשך ערב מקסים. ערב נפלא. ושמח לשמוע אותך תמיד. זה הדדי. אנחנו מסיימים